החלטתי להכין לכם הפתעה. עוף במילוי עשיר, צלוי, מושלם. אנחנו ניגש לקצב ונבקש ממנו עוף מפורק מהעצמות. אני ניגשתי לבנות ביטן, הקצב עמד ופירק לי עוף לצורת שטיח מושלם. לטובת המשרה אני עובד עם עלים של מרוות טריים, שום, זירי שומר שקטשתי קלות. יש לי פה אבקה של לימון פרסי שתיתן לנו פה חמיצות אחרת ומאוד מאוד מעניינת לעוף. שמן זית איכותי של ארץ קשור, בעל חמיצות מאוד מאוד נמוכה, קצת לימון. את המשרה לצקת על העוף, להעביר ל-24 שעות לקירור, מה שמבטיח לכם עוף עסיסי, מלא בטעמים. למנת העוף החגיגית החלטתי להתאים יין מרלו, סדרה אזורית מבית עקבי כרמל, יין רך, עדין, מלא בטעמים של שזיפים וצימוקים. נעבור להכנת המילוי. שמן זית, צהלה אדום, גזר, סלרי. בשלב הזה אני מוסיף את האורז, ונותן לו גם כמה דקות של טיגון עם הירקות שורש, כמון, בהרת, קינמון ואגוז מוסקת. אני מוסיף כעת את הציר עוף, הרותח, לכסות ולבשל על אש נמוכה ל-20 דקות. בשלב הזה אני מוסיף לו אגוזים, חמוציות, צנוברים, שקדים, טרוזיליה, טימין טרי, ג'ינג'ר. נערבב את כל הטוב הזה. הנחתי את זה על נייר אפייה ונייר כסף, מה שיעזור לי לגלגל, לסגור אותו לצורת רולדה. זה עכשיו עובר לתבנית צלייה במשך 40 דקות. להמשך צליית הרולדה אני משתמש בירקות שורש, תפוחי אדמה, גזר, קרישה, שלוט, סלרי, שום, טימוקים קצת לחמצמצות ומתיקות. ואחרון חביב אני מכניס סרמונים שייתנו לנו ככה משהו חגיגי ועשיר למנת העוף לחג. כל הדבר הזה יושב על תבנית צלייה, יחד עם הרולדה שבה קיבלה בישול מוקדם וייכנס להמשך צלייה. מנת העוף החגיגית שלנו מלאה בכל טוב, חגיגה שלמה, אז שיהיה לחיים.